אנג'ל, לך לשכנע. שלום לכולם. אני יודע שיש הרבה דיונים ברשת על החיסון לקורונה. גם הדיון הבא הוא בעצם בנושא החיסון לקורונה. אפילו אולי קצת ארוך מדי, אבל אספנו לכם שאלות אחת לאחת חשובות בנושא החיסון. ואספנו לכם מומחים, מה זה מומחים? תותחים, לוחי פרס נובל ביניהם. שיענו לכם על כל מה שמטריד אתכם בנושא הקורונה ובנושא החיסון. ולכן, הקשיבו. דרגו על כמה קטעים אם זה יותר מדי, ובסופו של הדיון ברור לי שאם לא התחסנתם עד עכשיו, אז תלכו להתחסן. אז קדימה. זה לא החיסון הראשון שאנחנו עושים עם טכנולוגיה של מסנג'ר RNA. אנחנו כבר בקליניקה במשך למעלה מ-5 שנים, עם זה כבר הווירוס התשיעי שכנגדו אנחנו מסוגלים לייצר נוגדנים. החיסון הוא הפתרון. למדנו את זה, א', אנחנו מבינים את המנגנון שלו, ולמדנו את זה מההיסטוריה. תסתכלו על פוליו, תסתכלו על מיזלס, על רובלה, על אדמת, על חצבת, על הבבועות רוח, על הבבועות שחורות. חיסלנו ועפנו מגפות מן העולם בעזרת חיסונים. זו טכנולוגיה מדהימה. אנחנו מדברים פה על RNA, לא על DNA.